יותר כדי. הנה, אתה רואה? צדקת. זה נפלאים. כן. נכון. זה עדיין התמנית. איך שימו את זה בלו? איך שלא יפסי? בלו? איתם זוז רגע, אנחנו רוקדים רגע. אמא, תסתכלי, הם רוקדות בשבילך. סובבי אותה. ירקדית, הרסבתא, קומי! את לישולה אתם לא שרים לסבתא? התעייפתם, אה? כולכם עייפים. לגאולה האחות היקרה והנדיבה ביותר, מזל טוב בהגיעך לגבורות. אני מאחלת לך הרבה שנים של קופיקס, ארומה ולדבר, לא משנה באיזה סדר, ובעיקר בריאות. לעולם לא אשכח שקיבלת אותי אל ביתך שהייתי ילדה במשך שנים. פרגנת לי שנולדו תאומיי והם זכו שנים רבות מנדיבותך. כל טוב שוב והרבה בריאות, ממזל רב וחם. תודה, מזל טוב. מזל טוב. הנה, אוקיי. מה? מאוד מודרני. הייתה תמיד מודרני. אמא. כן. אני זוכר שאף אחד לא שמע שומרי משכן, היא כבר לקחה אותי לשומרי משכן. נכון. כשהייתי בצל כבר יסודי, הייתי כזה שאלה ישמנמן. אז הלכת ביחד. היי. היי. איזה מאמא. את זוכרת את השומרי משכן? היי, הוא לא אוהב בלחם. עכשיו. לאחותי גאולה היקרה, המיוחדת במינה. לידי ממש. מאז ומתמיד מטופחת, אסתטית ולבושה בטוב טעם. שומעת אותי? כן. יודעת למצות את החיים, בתי קפה, טיולים, חברות, משפחה. אוהבת האדם, גאולה הדוגמה של נתינה ללא תנאי. נכון. ואהבה שאינה תלויה בדבר. נכון. ותמיד יודעת לפנק, לפנק, לפנק. נכון. דוגמה לאדם שיודע לקבל את האחר ואת השונה, וביתך תמיד פתוח לכל. אוהבת מאוד את המדינה, וכמובן לא בוחלת בלהביע דעתך. ויכוחים ודיונים. כיף במיוחד להתווכח עם אלי בן זוגי, שאוהב אותך ומעריץ אותך הכי גדול בעולם. גאולה, את ההוכחה לכך שנתינה היא ברכה. נותנים ותמיד זוכים לפירות בשפע. מאחלת לך ביום
הוא יגיעך לגבורות, שנים של בריאות ונחת, ושתזכי לחתן את נכדייך ונינייך כמסורת משפחתנו. בבריאות. אם את זוכרת את סבתא, אחות של סלמה, סלמה, קראו לה. סלמה. סלמה, שש קולות. אני מצדיעה לך אחותי, באהבה שושן. וואו. איזה יופי. איזה יופי, יואו. תקראו לי את זה בזדמנות. כן. מה זה סלמה? הצבא, אז באו משטרה צבאית לחפש אותה. אז ראו, הייתי תינוק והיא החזיקה אותי ביד. כן. אז הם ראו, הם חשבו שזה התינוק שלה, למה לא אמרת וזה? אז הם שחררו אותה, יאללה. הייתה בהיריון גם. מה? הייתה בהיריון וגם החזיקה אותי? כן. הייתה בהיריון. לאיציק. לא, אבל תמיד התייחסה אליי כי תמיד בגיל קטן, כאילו אני הבן שלה. נכון. אני זוכר את זה תמיד עם איציק ביחד. את שומעת אימא מה הוא אומר? כן. כן. הדבר הכי יפה. כן. התייחסה אליי, למה הייתי בא אליכם הרבה? את זוכרת שהייתי בא אליכם? אתם לא שומעים את כל הברכות היפות, חבל. טוב, תעבור. אז אחותי הגדולה, כבוד יונתך ה-80, מאחל לך המון בריאות, שלווה, שמחת חיים, אהבה, עושר, הגשמת משאלות וחלומות, נחת מילדייך, נכדייך, בנינייך, המון מזל טוב עד 120, חיים. הקטן דרור. דרור, כל הכבוד. אמא, שמעת אותו? איזה שיר יפה תפילי. רגע, מה זה? למי אני מביא את זה? איזה שיר יא אוהב. מה? טוב לכולם. תודה. אני לא מסכימה, אני לא חברה. תמיד זה דיבר. הלו. דגת לאחר. תקשיבי. אכילה חתולים. מערכת כל המשפחה בשמחה, תמיד אפשר לבוא אליה, הבית שלי בתל אביב. שמחה לקנות בשמים עם מי שיש, מים בטעמים, לא בשמים. שמחה להשיג את הגנן בחוץ שגוזם 2,000. שגונב, סליחה. להשיג מי שמטטה, תבוא תטטה. אולי יגיד את זה. אני רוצה לאחל שיהיה לך נחת ובריאות. ושתמשיך להיות כמו שאת, ושיהיה לך נחת מאוד. הרבה נכדים כבר נינים כמו ים. נינים. נינים כמו ים. ונכדים אתם. ותמשיך להיות טובה כמו שאת. אמן, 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 אמן. כל הכבוד, מיכאל. איזה יופי, מיכאל. כן. כולם אוהבים אותך. כולם אוהבים אותך ואת אוהבת את כולם. רגע, מה הוא הולך עכשיו? מה אתה הולך? מה יש לך? אני לא הולך לבד, לא. למה אתה הולך לבד? מה יש לך? כמה מילים וזהו, למה שמענו אותו למרות? יש בו כסף. אני איתך בווידאו, את לא? גאולה, תקשיבי, עכשיו אני מברכת אותך. גאולה, גאולה אחותי האהובה, יקרה מאוד לכולנו. אחות עם נשמה עצומה, נדבנית, רחמנית ורגישה. זן נדיר בתקופתנו. במלות לך 80 שנים, הגעת לגבורות, מאחלת אני לך. עוד הרבה שנים טובות, ובריאות, רוגע בעזרת מוזיקה יפה, לא לשכוח את התרופות לעולם, ואת הבתי קפה. אוהבת אותך, אחותך זמירה לדעת. תודה. תודה, מזל טוב. איי. זה בשבילך, גאולה. אמא. זה המתנה. אני אמרה, עושים את הכל מהכן. היקרים? רגע, אימא. כן. בעזרת השם לגאולה היקרה, מזל טוב והגיעך לגבורות, רוב עושר ובריאות, חיים טובים ושקטים, והרבה הרבה שמחת חיים לכל החיים. נחת מכל הילדים הנכדים, וכמובן מהנין היקר. יהי רצון שיתגשמו כל משאלותייך לטובה וברכה. הזכירו אותך בכל העבודה. הנך בהי, הנך אישה טובה,
אני מקווה שהחיים יטיבו איתך, מאחלת אחותך מרגול. איזה יופי. תודה. בואי לי. יו, מזל, אני לא בטוחה שיצא לי וידאו, מה היה? מה? אוי ואבוי. עשיתי לך וידאו, אבל אני לא בטוחה עכשיו. אני כל רגע... זה היה יפה, לנדבר וקופיץ. אפשר? ממש יפה. איפה הדברים שהקראת את פה? תמרו את כל, עד אופן שלך. יופי. מה? אני שומע. בסדר. אחותי גאולה יקרה, יום הולדת שמח, מזל טוב ביום הולדתך, השמונים שנים. כמו שאומרים, הגעת לגבורות. זה גיל מאוד מכובד ומפואר. באנו המשפחה לחלוק איתך ולכבד ביומך המאושר. אני זוכרת שתמיד, תמיד ביתך היה פתוח לכולנו. נכון. ותמיד קיבלת אותנו בשמחה. אני מאחלת לך בריאות. אמן. בריאות. בשמחת חיים ככל שניתן, מברכת ואוהבת אותך, אחותך רחל. תודה, תודה, תודה. מי, את מכירה את של אבי? לא יודעת, אני אמי כל אני אמינת. כן, אני יודעת. שגאולה, אחותנו הקרה. אה, שקט. מכל לב. מה שלך? על הגאיך לגבורות. ידעתי שקטה גבורות הזו לכם. גאולה, האחות הטובה, הנדיבה והאצילית. היא לא שומעת אותה. שכולם מרגישים אצלה בבית, ושמיידות ערכה אותנו ונעימה לנו, בייחוד, בייחוד לאחר הצעירים יותר, עם את הילדות הלא כל כך מאושרת בלשון המעטה של רובנו. מגיע לך. הטוב ביותר. הטוב ביותר, שתמשיכי ליהנות מילדייך, נכדייך והנין המקסים, ושתזכרי לראות... תזכי, תזכי. תזכי לראות עוד נינים. עוד נינים, בבריאות טובה. אמן. עד כמה שאפשר, באהבה רבה, אבי, אבי. איזה מחר. איזה יופי, אמא. עכשיו מיכאל. מיכאל. תגיד, אני אקורא עוד. לסבתא יקרה. מזל טוב ליום הולדת השמונים עד 120 שנה. אנחנו מאחלים לך בריאות, אושר ונחת מהילדים, מהנכדים והנינים, כן ירבו. את האימא והסבתא הכי טובה, עם הלב הכי הכי ענק. אוהבים אותך מאוד, אורית והילדים. מזל טוב. מזל טוב. רגע, רגע, אמא שנייה, רגע, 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 ו... תחשבי על משהו. וואו, חזק, וואו. אמא. תרים אותה? תרים אותה בגיטה? לא, מה פתאום? למה? הפתאום שמנה. תזוזי. מה היה? הנה רגע, הוא פותחים. נו, בבקשה. למה אין דווקא זה? מיכאל. סבתא. אמא. תגידו לה עוד פעם, עוד פעם אחת. מה שלומך? How are you? ברוך הבא. השיער שלה היום. או, זה יפה. איפה הילדים שלה? זה וידאו, סוף. היי, דרורי. חיים שלי. נו,
נושמת עמוק אל תוך הלב. רוצה לשמור אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך מצל של כאב. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה